נורא פשוטה. אני צריך לטפס על המדרגות האלה, ותראו, זה מתחיל בסטאד 1, עולה ל3, 5, 6, 7. אומייגאד. ואני בקושי מצליח לקפוץ. ושמעתי שלמעלה יש פסים נורא מטורפים, ואני רוצה להגיע לשם. אז כן, בואו נראה אם נצליח להגיע לשם. ותראו, כשאני הולך, אני מקבל יותר חוזק לרגליים שלי. וואו, אומייגאד, זה גורם לי לקפוץ יותר גבוה. אוקיי, זה מעולה, זה מעולה. גם בוא נשלם כאן 3 רובקס, שנקפוץ כפול 2 יותר גבוהים. כאילו קדימה, זה כל ה3, כן? זה מכבד. עכשיו שאני הולך לקבל 2 רגליים. וואו. אוקיי, זה מתחיל להיות יותר מדי קשה. בוא נרד למטה, ולא יודע, נתאמן אולי. רגע, כשאני מקבל יותר ניצחונות, אני יכול לקבל יותר כוח כל פעם שאני הולך. ההליכון הזה עושה משהו בכלל? מה? היי, זה לא נראה כאילו משהו קורה כאן. יו, הבן אדם הזה נראה כאילו לובש את הבגדים שלי, נכון? לעשות גם ריברטים. כשנגיע ללבל 11, נוכל לעשות ריבר. נראה לי שזה קצת שימושי. מה יקרה אם אני אשלם פשוט להעיף את כולם? מה זה יעשה? בוא נעיף את כולם. אוקיי, זה נראה לי ישב את הכסף. תראו, זה גשם של אנשים. הרגתי את כולם. אשכרה הרגתי את כולם. נראה לי היא מקללת אותי ברוסית. אבל תגידו לי בתגובות מה היא אמרה. אם היא קיללה אותי, אני לא רוצה שיקללו אותי. אחי, למה אתה רץ ככה לידי? אי פעם שמעת על המושג פרטיות או פרסונל ספייס, אחי? אתה יודע מה זה פרסונל ספייס? אוקיי, לא נראה לי אתה יודע. גם הרסתי את זה מלא אנשים שהיו FK, נגיד האדום הזה, הוא היה FK על ההליכון, ואז שאפתי אותו, הוא תקוע כאן. הוא בטח חושב שהוא ב-FK ומרוויח מלא כוח לרגליים, אבל הוא לא מרוויח כלום. רגע, יש פה ניצחון אחד. ניצחון. ואני יכול לקנות משהו שיהיה לי 2 ניצחונות. אני מתכוון 5, אני לא יודע לקרוא, כתוב שם 5. ורגע, אם אני אאבד את זה שאני אעשה ריפר, מקווה שלא. הגענו ללבל 10, פשוט לעשות את הריבר צריך לבל 11, אז אנחנו ממש קרובים. אני ממש מקווה שלא ייקחו לי זה שאני אעשה ריברט. מעניין מה הולך שם למעלה. אנחנו כרגע על 4 גביעים. 5. עכשיו קניתי את זה. עכשיו כל פעם שאני הולך, אני מקבל 2 רגליים יותר לפי מה שהבנתי. תראו עכשיו כל פעם שאנחנו הולכים זה 4. זה די פסיכי. אחי, למה כולם רוצים ככה עליי? personal space. Do you know what it is? קצת מוזר לרוץ ככה ולהסתכל במישהו מולי. לא לנשק אותי. אני יודע שאני יפה והכל, אבל לא צריך. personal space, please. אוקיי, הגענו ללבל שלנו, לבל 11, ואני יכול לעשות ריברט. בום. האם איבדתי את זה? לא איבדתי. W. ועכשיו כל פעם שאנחנו הולכים אני אקבל 8. אומייגאד. רגע, אם אני אכנס לקבוצה שלהם, אני אקבל 10,000. כוח לרגליים? כן, בבקשה. אוקיי, נכנסתי לקבוצה. תנו לי את זה. יש. ואני ישר יוצא מהקבוצה. אני לא רוצה להיות בקבוצה שלכם, מצטער. קיבלנו כל כך הרבה כוח תוך שנייה. אומייגאד. ורגע, נראה לי שמרתי את מה שקיבלתי. כי תראו, שמרתי את הגביעים שלי, אז הריברט לא לוקח לי את הגביעים. זה ממש טוב. וואי, יש כאן גביעים. כן, תודה. בוא נגיע קודם כל ל-20 גביעים האלה, שנוכל לקנות את האפגריד החדש, ואז נעשה את הריברט. למה יש כאן כזה הרבה רוסים? מה אתם אומרים? אני לא מבין. אני מפחד שאתם מקללים אותי, כי אני לא מבין את השפה. על מה אתם מדברים? ככה אני מרגיש שאני רואה כל שפה שהיא לא עברית או אנגלית, אגב. נגיד, אני רואה מישהו מדבר ספרדית פתאום, או פורטוגזית, ברובלוקס, אז אני מפחד שהם מקללים אותי. כי תסתכלו, אני יכול לכתוב עליהם מה שאני רוצה בעברית ואף אחד לא יבין אותי. ואני יכול להגיד סגמה, והם יחשבו שאני מקלל אותם. הם לא מבינים מילה. אוקיי, קיבלנו את זה עכשיו, מעולה. אבל מה אם נמשיך פשוט לקפוץ כל רגע ונגיע ל50 גביעים? כי אז נוכל לקנות אפילו שדרוג יותר מטורף. אז בואו נראה אם נוכל לקפוץ אפילו יותר גבוה. נראה לי אני רואה שם משהו של גביעים חדש. כן, פה יש 8 גביעים. אחי, אני צריך לקפוץ ממש גבוה. כמה כאן יש 20 גביעים? טוב, נראה לי זה הכי גבוה שאני יכול להגיע אליו. יש לנו 45 גביעים. גם לפעמים שאני קופץ, זה קופץ גרוע כזה ולאט. לא יודע, אני לא מבין. נראה לי צריך לנוח אחרי כל קפיצה קצת. אני לא מצליח לעבור את זה. טוב, פשוט ניקח את ה-20 שלי. נקנה את זה, תודה רבה. ועכשיו שאני נראה אצלנו מקבל 40. 40, אתם קולטים את זה? טוב, כנראה אתם כן. בואו נגיע כבר ללבל 16 שאני יכול לעשות ריברט, אז טרנזישן מגניב, בום. אוקיי, הגעתי למקס לבל שאני יכול להיות. חייב לעשות ריברט, אבל לפני זה, אומייגאד, אני רוצה לראות כמה רחוק אני אצליח להגיע לפני שאני אעשה את הריברט ונאבד הכל. קדימה. פגעתי במישהו, העט אותי. מתמידים בחדשנות כדי לעזור לחיות המחמד לשמור על הבריאות לאורך זמן. הילס, לתת יותר בזכות המדע. העט אותי, פחת אותי לאיתי. וגם גרמת לי לגמגם מרוב שאני מבולבל. טוב, בואו נראה כמה רחוק אנחנו נגיע עכשיו עם 50,000 כוח קפיצה. אבל ניקו, יש לך 4,999, שזה 49,999 גביעים. אין לך 50,000. לא אכפת לי. טוב, לא נראה לי צריך לעבור את השלב הזה. אוקיי, אני לא מצליח. קדימה. ראיתם את זה? ראיתם את זה? אני אהבתי את הילדה הזאת בטעות. אומייגאד. זה היה כזה מצחיק. אומייגאד. טוב, בוא נשיג את הגביעים האלה ונניח שנעשה את הריברט. זה היה כזה מצחיק. טוב, עכשיו כשאני הולך אני מקבל 45 כל רגע. קיבלתי פשוט 25,000 ככה בחינם. תודה. זה היה ממש מצחיק. אומייגאד. ואנחנו כבר חזרנו להיות סופר חזקים. מה זה הקופשאות עליי? אם זה בובת ניקו שתיצר עוד מעט? או בגדי ניקו? חברים, תגידו בתגובות, האם הייתם קונים בובת ניקו? או בגדי ניקו? כאילו מי שצופה הדוק יודע שאני כבר מדבר על בובת ניקו אולי חודש-חודשיים, אבל בגדי ניקו
מיקו, אני לא שאלתי אתכם. אומייגד, למה אין לך בגדים? אני חייב לעזוב את המקום הזה. טוב, אני ארוץ כאן עכשיו. זה ממש יסיח את דעתי. אבל לא שאלתי אתכם אף פעם על בגדי ניקו במציאות. הייתם קונים את זה? אני רוצה להראות לכם סניק פיק כזה. אין לי כל כך מה להראות לכם. אבל וואי, זה יהיה מטורף. יהיו בגדים ממש יפים, יהיו מדבקות, יהיה בובה. אני כזה מתרגש להראות לכם את זה. אתר משל עצמי. תגידו לי באמת מה אתם חושבים ותהיו כנים, תהיו כנים. אוקיי, עבר די הרבה זמן. אין לי שמץ באיזה לבל אני רץ פה מלא זמן. אנחנו בלבל 20. אוקיי, נראה אנחנו נהיה ממש טובים. וואו. עד לאיזה צבע נוכל להגיע? פעם האחרונה אני זוכר שנתקענו בתכלת הזה. בוא נראה אם נעבור את זה. אוקיי, קדימה. האם נעבור להבא? אחי, נראה אנחנו מגיעים כאן להבא. יו, קפצתי על מישהו בטעות. זה די עזר לי, אבל לא. שנייה, אהבתי. אוקיי, הגענו כאן להבא שזה 40. בוא נראה אם נוכל לעבור את זה. קדימה, אחי, אני עובר את זה. אנחנו כאן ב-100. 100 גביעים. 500 גביעים. אוקיי, 500 גביעים זה הכי גבוה שאני יכול להגיע לצערי. אשכרה הגענו על 500, ועכשיו השגנו כאן דבר חדש, ונקבל 225 כל פעם שאני הולך. אומייגאד. ועוד שאני יכול לקבל שם עוד משהו אפילו. צריך לקבל עוד 500 גביעים, שזה לא בעיה בכלל. כאילו נשיג את הניצחון הזה בקלילות ומהירות עוד פעם, והכל יהיה טוב. אני מקווה מאוד שאני לא אפתור אותו משהו, זה לא יהיה נחמד. יש פה שיחה כזאת מוזרה. אוקיי, אני לא הולך להסתכל יותר. קדימה. מה? למה אני לא מצליח פתאום? כי זה הכי גבוה שאני יכול להגיע אליו, לא משנה. אוקיי, 1000 ניצחונות, עכשיו אנחנו מקבלים 450 כל הליכה. זה מטורף מאוד. בוא נמשיך לקבל את הגביעים האלה, שנשתדרג עוד ועוד. מתי אפשר לעשות ריברט? עוד ממש קצת נראה לי נוכל לעשות ריברט, ואז להגיע עד ללבל 40, ולקבל כפול 3 יותר קפיצות. די לגרום לי לקפוץ קצת. כן, 100 גביעים, 500 גביעים, אולי אני צריך לעבור את זה, אולי אני צריך לקפוץ על הראש שלו, לא משנה, הוא נעלם. אוקיי, יש לי 1500 גביעים עכשיו, שיהיה לנו 2500, יואו! תראו איזה שדרוג זה. מ-100 סטפ, זה הופך ל-1000 סטק. צריך לקבל כולה עוד 1000 ניצחונות, שזה 2 ניצחונות, זה הכל. זה כלום. אנחנו תוך שנייה מקבלים את זה. תראו, ניצחון. יו, מה אתה עושה? לא. אני עדיין קורא את השיחה שלהם, זה מבדר, אחי, אני אספר לכם בקצרה. אז מישהו אמר למישהי אחרת, למה את מעלה סרטונים שאת אומרת מיהו? ועכשיו הם מספרים אחד לשני שהם בני 16 ו-17? אוקיי, קשה לי להאמין שהם בגיל הזה, אבל בסדר. עכשיו אנחנו מקבלים 4.5 אלף כל הליכה. אומייגאד, אנחנו כאלה פרועים. טוב, בוא נרוץ כאן טיפה. אחי, למה הבן אדם הזה הוא קוקוס? מה זה? סקין מעניין, אני מניח. מה זה הסקין הזה? איו. מה זה אמור להיות? אני אסתכל על אישה קוקוס, אני לא רוצה להסתכל עלייך. אוקיי, אנחנו עכשיו הגענו ל-level 25, זה אומר שאי אפשר לעשות ריברט, כי צריך להיות level 26. אופס. הייתי בטוח שאתה צריך להיות level 25, אבל עכשיו בגלל שיש לנו 2 מיליון, כן, 2 מיליון קפיצה, בוא נראה כמה רחוק אפשר להגיע. אם אפשר להגיע לגבהים חדשים? נראה לי שכן. אז הנה ה-500, את זה אנחנו כבר מכירים. אוקיי, הנה ה-500, את זה אנחנו מכירים. נראה לי אני מגיע לצבע חדש עכשיו. לא, רק טיפה. ממש עוד טיפה אנחנו מגיעים לצבע חדש. קדימה. רק עוד קצת. לא. אנחנו לא מגיעים. טוב, אפשר לעשות את הריברט שלנו. וחזרנו להיות נובים. עכשיו שאני הולך אני מקבל 5,000. אח שלי הפיל את הפיצה. אוי, כמה חבל. אם לא תשימו סאב ולייק, גם אח שלכם יפיל לכם את הפיצה. ואם אין לכם אח, אז יהיה לכם אח רק לשנייה אחת, ובוא יפיל את הפיצה שלכם וילך. אז כן, אתם לא רוצים את זה. תעשו סאב ולייק. כן, מתחיל להיות סופר איטי. בוא נבזבז רובוקס טיפה. כפול 4 קפיצה, כן, אני רוצה את זה. תודה רבה. אז עכשיו אני מקבל 7,000. אני מרגיש לי עדיין קצת. למה זה כזה קצת? בוא נבזבז עוד רובוק. טוב, קחו 24. כמה אני אקבל עכשיו? אני מקבל 11. אוקיי, זה יותר טוב. אני יותר אוהב את המספר הזה. 11 זה מספר יותר טוב. אני מקבל 11,000. אנחנו מקבלים 11 כוח. אנחנו מקבלים 11,000. טוב, יש לי 3.5 אלף כוח. אני מקבל גביעים. שזה לא מספיק לכלום לצערי. בוא נרוץ פה טיפה. כבר חזרתי ל-level 24? זה די מטורף. טוב, בוא נרוץ מלא, טרנזישן מגניב ובום. וחזרת, אחי, אני לא יכול, הצ'אט שלהם כזה מפגר. ג'קסון דחה אותי שוב. הקראש הכי גדול שלי. אני אכתוב להם, אתם יודעות שכולם יכולים לראות את הצ'אט שלכם, נכון? סתם מעניין אותי. האם אי פעם שמעתם על האפשרות לדבר בפרטי? אני שונאת להיות רווקה. אבל לצערי תישארי רווקה הרבה זמן. כאילו מצד אחד זה מבדר לקרוא את הצ'אט הטיפשי הזה, אבל מצד אחד כאילו כולם רואים את זה. לשנייה באמת חשבתי שהם לא יודעים שכולם יכולים לראות את זה. אחי, מה זה הסקין הזה? חתול מוזר. אגב, אם הגעתם לחלק הזה בסרטון, תכתבו חתול, ואם אני אראה את התגובה שלכם אני אתן לכם לב. אני אנסה לחזור להיות חברה של ג'יימס. על מה אתם מדברים? טוב, לא אכפת לי. כי אני צריך להגיע למקום חדש.
ולקבל יותר גביעים מ-500, כי נמאס לי לקבל 500 כל פעם. אני רוצה יותר גביעים. עברתי מלא בקצה אחת. האם סוף סוף נצליח לקבל יותר גביעים מ-500? קדימה, קדימה. פה הנה 500, אבל אני רוצה יותר גביעים מ-500. האם נוכל להגיע לזה? קדימה, קדימה. למה אין פה גביעים או משהו? נראה לי צריך להגיע לסגול. אבל אני לא מספיק חזק לסגול, לא. למה? טוב, בוא נרד כאן לזה. זה היה נפילה מושלמת. זו הייתה נפילה מטורפת. צריך להמשיך לקבל את הגביעים האלה, ואז נוכל לקנות שידוג חדש, וזה 100% יעזור לנו. אז טרנזישן מגניב ובום. השגנו מלא גביעים, אבל אני צריך לעשות ריברט. בום. בוא נקרא טיפה את הצ'אט. בוא נראה מה הולך כאן. זה מאוד כואב שאני משתינה. ילדה, אף אחד לא צריך לדעת את זה. כן, אני מסכים, ואני יוצא מהשרת הזה. זוכרים את הסרטון שעשיתי שהצ'אט של רובלוקס מת? כאילו, אולי נראה לי זה עדכון טוב עכשיו שאני חושב על זה. אוקיי, אנחנו בשרת חדש. מקווה שלא יהיו פה אנשים מוזרים. רגע, אני נוב. אבל אני יכול לקפוץ. אומייגאד. בוא נרוץ כאן. כבר הגעתי ללבל 22, זה היה ממש מהר. האם נשלם להם 30 רובקס בשביל 200 ניצחונות, 25,000 כוח קפיצה, ופלוס 1 ריברט? נראה לי אני אוותר על ההצעה הזאת. זו הצעה מאוד מפתה, אבל אני אוותר. וחזרנו, ומסתבר שהגעתי כבר ללבל 50 בלי לשים לב. הייתי על הילכון הזה מלא זמן. אומייגאד, נראה לי חצי שעה בלי לזוז. רגע, לא, למה עשיתי ריברט? אחי, הייתי צריך לנסות לבדוק אם אני יכול להגיע למשהו חדש. זה הטיפשי מצידי, אני מצטער. זה באמת הטיפשי מצידי. נמשיך לרוץ, טרנזישן מגניב, בום. אוקיי, עבר קצת זמן. אנחנו בלבל 48. כשעשינו ריברט היינו בלבל 50, אז סוג של אנחנו באותו כוח. בואו נראה אם נוכל סוף סוף לעבור את כללת ה-500 גביעים, אחי. אני רוצה לקבל יותר מ-500 גביעים, קדימה. המטרה שלי זה לסיים את המשחק הזה. ואני כאן במשחק הזה כבר נראה לי שעתיים. אני פספסתי את האיבנט בסטיל הבריינוט, אבל לא אכפת לי, אני רוצה לסיים את המשחק הזה. קדימה. קדימה. אוקיי, עברנו את הסגול. לא. אנחנו כאלה קרובים. מגדול שנפלתי על הילדה הזאת. רגע, אם אני אפול עליה, זה יעזור לי? לא משנה, אנחנו לא צריכים את הילדה הזאת. רגע, זה הסוף! אחי! אנחנו כאלה קרובים לסוף! אומייגאד. אני לא צריך להגיע לשם, אבל לא. אחי, אני צריך יותר כוח. טוב, בוא נרד למטה, נקבל את הגביעים. הנה, נפילה מושלמת. צריך 10,000 ניצחונות בשביל 5,000 סטפ. זה ממש יעזור לנו. אנחנו נגיע לזה עוד שניונת. וזהו, הגענו ל-10,000 גביעים. אנחנו יכולים לקנות את ה-5,000 סטפ. ואומייגאד, תסתכלו, אנחנו עושים איזה 65,000. למה לא 6,000? אבל אשכרה 65,000 כל פעם שאנחנו הולכים. אומייגאד. אנחנו כבר בלבל 51, ועוד שנעבור ללבל 52 תוך שנייה. אחי, נראה לי אני יכול לסיים את המשחק כבר. יכול להיות שכן. הנה, לבל 52. האם אנחנו יכולים לסיים את המשחק? כמה גביעים אתה מקבל שם למעלה? זה מעניין. הקפיצה שלנו כזאת מטורפת. ראיתם אותו נופל? קדימה. עוד שנפלתי על הילדה הזאת. עברנו את הסגול בקלילות. אנחנו לבל 53 עכשיו. עברנו גם את זה בקלילות. טוב, בואו נראה איך מסתדרים עם הוורוד. לא נראה אנחנו יכולים לעשות את זה. לא, איזה באסה. קדימה. אנחנו יכולים לעשות חצי מזה. אבל נראה שנרד פה למטה, נקבל את זה. ה-500 גביעים שלנו. איזה באסה. צריך 15,000 בשביל לעלות רמה, ו-35 בשביל הרמה הסופית. אז נראה שנהיה כאן על ההליכון, ונקבל יותר כוחות. אוקיי, הגענו ללבל 65, שזה המקס לבל שלנו. אני יכול לעשות ריברט כבר עכשיו, אבל אני לא אעשה אותה טעות. אני אנסה לראות אם אני אצליח לקבל את הניצחון הסופי. קדימה, אם אני יכול להגיע לגן עדן. בום, ובום. יש לנו פה את ה-500 הנחמד, אבל אני לא רוצה אותך. אני רוצה להגיע לסוף, לסיים את המשחק, ולהיות גאווה להורים. קדימה. זה כזה קרוב, ואיזה מעצבנים אותם. אומייגאד, איזה מעצבנים המשחק הזה. זו הייתה נפילה מושלמת. אבל עשינו ריברט. האם סוף סוף אני אוכל להגיע לשם? אני מקווה מאוד. בוא נחזור לרוץ כאן על ההליכון. אני מקבל 70,000 כל פעם שאני הולך, אני חושב שזה די טוב. אוקיי, אני עכשיו בלבל 80, שזה המקס לבל שאני יכול להיות בו. יש לי הרגשה שזה עדיין לא מספיק. אומייגאד, אני קופץ כזה גבוה. אחי, אין סיכוי שאני לא מסוגל להשיג את הניצחון הזה. קדימה. 100% אני יכול להשיג את זה. תראו כמה גבוה אני קופץ. מה זה? זה חייב להיות מספיק. אוקיי, קפיצה אחת אחרונה. קדימה. כן. עשינו את הניצחון. יש פה 1,000 גביעים. אומייגאד. אנחנו יכולים לסיים את זה די מהר, כאילו, תסתכלו. אבל נראה לי שנסיים כאן. תודה שצפיתם. סאב ולייק. תלחצו לנו נוסח וביי.